850,000 שקל, בואי תראי. בואי תראי. וואו. תכף אני הולך להראות לכם עסקה שקנינו דרך כונס ב-100,000 שקל מתחת למחיר שוק עם נוף ים. וזה המומחיות שלנו, ולקוח שלנו עשה 100,000 שקל ברכישת הנכס הזה בלי לעשות שום דבר. ותכף תראו את זה. אז אנחנו נמצאים בלב הדר, בעצם פה זה הבית חולים רוטשילד, אזור סופר מבוקש למשקיעים. בואו תראו. שימו לב, אנחנו בהדר, שלא תחשבו שיש פה אוכלוסייה זבאלה וכל מיני דברים. בואו תשמעו. מעניין עם הרשומים. בואי תראי. 850,000 שקל, בואי תראי. בואי תראי. וואו. בואי תראי. חברים, אני לא יודע אם אני אצליח להביא לכם בול אותו נוף. מה שאני יודע זה טיימינג. כל יום נכנסות לנו דירות כאלה ואחרות. ומבחינתי אין עסקה רעה. יש רק עניין של מחיר. לא מעניין אותי קומה, לא מעניין אותי נוף, לא מעניין אותי שיפוט. כלום לא מעניין אותי. פרמטר אחד דירות להשקעה שמעניין זה מחיר בלבד. וזה אנחנו יודעים להביא באחריות.